ערב שבת פרשת בהר בחוקותיי. בסייעתא דשמיא אנחנו היום נדבר על שתי הפרשיות, ודווקא יש בזה הרבה קשר ביניהם. דבר ראשון, פרשת בהר מדברת על אמונה, על שמיטה. באמת, למה בן אדם, וזה הגמרא בשבת אומרת על הפסוק והיה אמונת עיתך, אמונה זה חלק דרך סדר זרעים, שבן אדם זורע, צריך להתפלל לקדוש ברוך הוא שירד גשם, וצריך שיצא לו האדמה טובה, ואחרי שש שנים, בשנה השביעית, הקדוש ברוך הוא אומר, תעצור כאן, זה שלי, תן לי שנה אחת בשביל, תן לי שנה אחת בשבילי, תמשיך הלאה אחרי זה. מיד אחרי זה יש לנו את יובל, ואז, לא רק זה, גם זה שייך לעניים, והחזקת בו ביובל, הכל מתאפס, כל ה-real estate, כל הנדלן מתאפס ביובל. העבדים חוזרים בחזרה לאדונים שלהם, זאת אומרת, בעצם אנחנו לא יכולים למכור שדה, או גם כן בן אדם, לגוי, או עבד שיוצא ביובל, הוא לא יכול לעולם, עד היובל, כמה זה היובל? זה עד 40, עד שנות ה-50. אז אם נשאר 30 שנה ליובל, אז גמרנו. נמכור, מוכרים אותו רק ל-30 שנה. אותו דבר, כי עמוך אחריך והחזקת בו, כמובן בלי ריבית כמו שהראים בפרשה, ולגבי עבד עברי נאמר לו עמך, שבת ומקדש זה הזמנים הכי מקודשים, הזמן הכי מקודש זה שבת, המקום הכי מקודש זה בית המקדש, ובזה סיימנו את פרשת בהר. בחוקותיי, הקדוש ברוך הוא נותן לו יחסי גומלין, ביחד איתו ביחד. בחוקותיי תלכו, ונתנה ארץ יבולה, ואיזה הסדר פדיה, וכו' וכו'. יותר מזה, אבל אם נפלה לו עורף, אז כל הדברים האלה באמנותינו יעצרו, אבל בכל אופן בא להגיד לנו שאפילו בגלות, הארץ תחכה לנו לצמיתות. וככה באמת קרה שנים רבות, 1,000 ומשהו שנים, עם ישראל לא יהיו כאן, וזה היה מקום מרכזי, זה הרי בין אירופה לאפריקה לאסיה, זה מקום הכי אסטרטגי שיש, תמיד כולם עברו כאן, עשו שם בסיסים צבאיים, אף אחד לא פיתח את הארץ, עד שכבר חזרנו בחזרה לארץ ישראל, והכל פרח. אגב, אתם יודעים מה זה נקרא הקו הירוק. מסתכלים במעוף הציפור, הצד היהודי זה ירוק, הצד של מעבר לקו הירוק זה לא ירוק, זה פחות או יותר, רק אפשר שם היהודים. אוקיי, רבותיי, נתחיל בשאלה שכל המשגיחים רגילים לשאול אותם בשיעור הראשון. מה עניין שמיטה להר סיני? אומר הזה המערכו, רבותיי, וזה תירוץ מדהים. כל בן אדם חושב שכשאנחנו לומדים תורה, אם מי שרוצה ללכת בדרך השם, צריך כמובן לשבת וללמוד מהבוקר עד הערב, לקום בנץ, לעשות תיקון חצות, וללמוד כל היום בבית המדרש. אגב, זה מאוד נחמד, זה מאוד טוב, וזה מאוד בריא. אבל תדעו לכם דבר אחד, אומר המערכו, זה רבי חיים ויטל, אומר, רבותיי, מי שרוצה לדבק בקדוש ברוך הוא, לא משנה אם הוא לומד תורה, לא משנה אם הוא עובד, תמיד אפשר להגיע לגבהים הכי גבוהים כדי להיצמד לבורא יתברך. רק מה? צריך ללכת בנקודה הזאת של השמיטה. מה השמיטה? שש שנים אתה עובד, בשנה השביעית אתה יושב ועוסק בתורה עם הקדוש ברוך הוא, ככה אומרת הגמרא. אז יוצא לנו אותו דבר, כשבן אדם הוא קובע לעצמו קביעות אתם לתורה, אז זה מראה שכאילו התורה זה העיקר, וכל מה שהוא צריך, נגיד אני עובד 18 שבת ביום, ואני חצי שעה ביום אני קובע לעצמי ללמוד, אבל את החצי שעה הזאת אני לא מוותר, מראה שכל ה-18 שעות, בשביל מה? בשביל החצי שעה כדי ללמוד תורה. אומר הרב דסלר, אומר הקובל הכוזרי, רבי יהודה הלוי, אומר שאתה מסתכל על העץ, יש את הגזע, יש את העלים, יש את הענפים, ויש גם כן את הפרי. הפרי זה מיעוט קטן מהעץ, אבל בשביל זה אתה מטפח את הגזע ואת הענפים ואת העלים ואת השורשים, העיקר בשביל הפרי. אם בן אדם צריך לעבוד קשה כל השבוע, אבל מה? יש לו זמן לשבת ללמוד, יש לו זמן בערבים ללמוד, והוא מדקדק ומקפיד על זה, אז אומרים לו, תשמע, העיקר בשבילך, אם אתה מקפיד על זה כל כך הרבה, העיקר זה התורה. אם העיקר זה התורה, אז כל העבודה שלך זה בעצם לימוד תורה. אפשר שמה? מה שהכי חשוב בתורה, בחיים שלנו, כי בעצם התורה נותנת לנו מבט אחר, מבט אמיתי על החיים. זאת אומרת, אי אפשר לחיות
עם מבט המתים, בלי התורה בעצם. אנחנו כבר דיברנו על זה כמה פעמים, על כל מיני מצוות כמו כיבוד אביהם. מצוות כאלה שבעצם, אם אתה מסתכל על המבט התורני, זה לגמרי שונה מהמבט העולמי. אבל אנחנו מסתכל על זה, אני עכשיו גם מהפרשה שלנו וגם מהפרשה הבאה. זה הולך ככה. דוגמה, יש לנו בפרק כ"ה, ואיש פרק כ"ה, בפסוק מ"ז, וכי תשיג יד גר ותושב עמך, ומך אחיך עמו ונמכר לגר תושב עמך, ולא יקר משפחת הגר. מסביר הזה רש"י, וכן הגמרא אומרת גם אותו דבר. מדובר כאן באיזה יהודי, שיהודי הזה נכנס לחובות, הלך מחר את עצמו לגוי, ולא סתם לגוי, לעקר ממשפחת הגר. הכוונה היא, הוא מסר את עצמו לכנסייה, כמובן לא לעבוד עבודה זרה, אבל הוא חוטב עצים ושואב להם מים, זה דבר שאין בזה איסור. והכומר רואה יהודי שמגיע אליו להימחר, משפשף את הידיים, אומר עוד איזה קורבן אחד, אולי נכניס אותו תחת כנפי השכינה השכינה. עכשיו, בא הפסוק ואומר, אחרי נמכר גאולה תהיה לו אחד מאחיו יגאלנו. זאת אומרת, זה ודאי. תשתדלו מיד, יש ציווי מצווה מיוחדת, לגאול אותו. למה? כדי שלא יתמע מבין העובדי כוכבים. מסביר הזה הרש"י ואומר, הרי כתוב וחישב עם קונה ומשנת עם החולו על תת תדבל, צריך לחשבן את זה עם הקונה שלו. מסביר הזה הרש"י ואומר, מה תרצה? מדבר כאן לגבי גוי שנמצא תחת ידך. עכשיו הגוי הזה, הכומר הזה, הוא קנה את היהודי הזה לעבד, ועכשיו אתה רוצה לשחרר אותו, אל תעבוד עליו. אתה צריך לתת לו כמו, כמה שמגיע לו, ואל תנסה לעבוד עליו בפני חילול השם. ונסביר מה הכוונה. יש כאן איזה בחורצ'יק צעיר שהוא היה יתום, אבא שלו, אתה יודע, אתם כולם רגילים להגיד, כל אחד מעדות המזרח אומר, וואלה, סבא שלי היה רב, אל תראה אותי ככה. הסבא שלו היה רב, ואבא שלו היה קצת פחות מרב, אבל אבא שלו נפטר, והוא נשאר לבד. כמובן הוא נדבק עם האנשים לא תמיד הכי טובים שיש בעולם, ונכנס קצת לפשע, קצת לחובות, ופתאום הוא רואה שהוא חייב כמה עשרות אלפי דולרים, ולא יודע מה לעשות. הוא בא, ניגש לקומר, ואומר לו, שמע, אני מוכן למכור את עצמי אליך עד שאתה יובל. מדובר כאן לגבי עובד כוכב משתחת אתך, גוי שתחת הידיים שלך. אוקיי, אני מוכר את עצמי, הבן אדם מוכר את עצמו לגוי, כמה זמן נשאר עד היובל? 45 שנה. 45 שנה, $1,000 בשנה, 45 אלף דולר. מתעסקים כל המשפחה, ועכשיו אומרים, רגע, אחרי 45 שנה יישאר איזה משהו מהיהודי הזה? שום דבר. הבן אדם נמצא כל הזמן בכנסייה, ומה מדור מציון? מה מראים אדם? אז מתעסקים כל המשפחה שלו, וכל החברים, וכל הבידים, ואומרים, מה נעשה? מתחילים לאסוף כסף. מזה אוספים $200, זה $500, זה $1,000, זה הכל, עד שהם הגיעו $30,000. $30,000 מספיק לבדות אותו ל-30 שנה? צריך לבדות אותו ל-45 שנה? אז מה, נחכה 15 שנה ואז נבדה אותו? $30,000? מי יודע מה יהיה אחרי ה-15 שנה? קם איזה דוד אחד ואומר, יש לי רעיון מצוין, אז הכומר הזה, אתה יודע, לא מבין הרבה ביהדות. אני אגש אליו עם $30,000, אני אגיד לו, תקשיב, עכשיו גילינו שיש טעות בשנת השמיטה, נשאר לו 30 שנה, 30 שנה זה $30,000, נעבוד עליו. אחלה רעיון, אתה תציל בן אדם מלהתבולל בין האומות? אומרת לך התורה, אומר רש"י, לא, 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 לא. שלא יהיה לנו אפילו ספק של חילול השם, תשאיר אותו שמה. איי, הוא עלול להתקע, להתאמע בין האומות, הוא עלול ללמוד מהעבודה זה... אין מה לעשות. הרי התפקיד שלנו בעולם זה כבוד שמיים. דיברנו פעם אחד, הגמרא מספרת על רבי שמעון בן שטח, לא, סליחה, זה לא גמרא, זה ירושלמי, זה כאן גמרא, ירושלמי. ירושלמי מספרת על רבי שמעון בן שטח, שהתלמידים שלו, הוא היה מוכר בדים. אז התלמידים שלו אמרו לו, כבוד הרב, בוא אנחנו נפרנס אותך, ותשבתי לתלמד אותנו כל היום, אנחנו צריכים, אנחנו יש לנו כסף, נפרנס אותך והכל. הוא אומר, לא, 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 חביב עליו, הוא רוצה, הגיע כפיך כי תאכל. בסדר. אמרו לו, כבוד הרב, לפחות תן לנו שנקנה לך חמור. בחמור הזה, תיקח את הסחורה ממקום למקום הרבה יותר מהר, נקנה לך אוטו, ואז תגיע ממקום למקום, ככה יהיה לנו עוד כמה שעות, תשב ללמוד תורה. אומר, אין בעיה, נתן להם כסף, אנחנו נקנות לו חמור. חזרו בחזרה, אחרי שקנו את החמור, ממי קונים את זה? משמעאלי. חזרו בחזרה, והם הגיעו אליו, ובדרך פתאום הם גילו, על הריתמה של החמור, איזה משהו מבריק. מוציאים את זה, שקית קטנה, עם יהלום. מסתבר שזה יהלום מאוד יקר, חביבים יכולים לקבל איזה כסף בשפע.
בא אליו ואמר, רבנו, קנינו לך את החמור, והחמור הזה היה זה יהלום, עכשיו יש את היהלום, בוא תמכור את זה, אתה יכול כבר לצאת לפנסיה, גמרנו, נוכל לנו לפתוח את הישיבה, להביא עוד תלמידים, מהבוקר עד הערב, להרבות תורה בעולם. אומר להם, לא, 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 לא. תגיד לי, הישמעאלי ידע שיש שם יהלום? אומר לו. ואם הוא היה יודע, הוא היה משאיר את היהלום לצלכם? אומר לו. אז בואו נחזיר לו את זה. סליחה, כבוד הרב. דבר ראשון, טעות גוי מותרת. זה מותר. טעות גוי מותרת. דבר שני, להגדיל תורה ולהדיר. מה קרה? תורה זה עיקר העולם. מה, יש מיטה להר סיני? הר סיני! רבותיי, זה תרת. אמר להם, חבר'ה, בוא איתי. הלך לגוי, אמר, אתה מכרת להם את החמור הזה? כן. אתה יודע שבחמור הזה היה יהלום כזה גדול? הוא ראה את היהלום הזה, נאמר בו, והיו עיניך יוצאות מחוריך. אמר, ריבונו של העולם, איזה? הוא אלכס, תודה רבה. אומר, זה שלך? אומר, כן, תודה רבה. ואז הוא אמר, ברוך השם אלוקי שמעון בן שטח. אמר להם רבי שמעון בן שטח, טוב היה פעם אחד שהוא יגיד, ברוך השם אלוקי שמעון בן שטח, מאשר כל מה שיכלנו להשיג. עכשיו, שימו לב, בינינו, הערבי הזה יגיד, ברוך השם אלוקי, הישמעאלי הזה אומר, ברוך השם אלוקי שמעון בן שטח, אחרי יומיים שכח מכל העניין, זה לא שהוא נהפך להיות איזה חסין קדוש ברוב טובך על הארץ אתך, שום דבר, נשאר אותו דבר, מוחמד נשאר מוחמד. אז מה יותר טוב שערבי אחד, ישמעאלי, יכיר בגדלות הבנים של אבו, אלה שהולכים לפי התורה של אבו, יום אחד, ויגיד, וואי, השתבח שמו, הולך היהודים האלה באמת כל הכבוד להם, לא משנה שאחר כך, שבועיים אחרי זה, הוא יהיה ב-BDS, הוא יהיה נגד עם ישראל והכל. עם כל זאת, אנחנו נמצאים בעולם הזה דווקא כדי להגדיל את שמו יתברך. כמו שכתוב בפרקי אבות, כל הנקרא לשמי הוא לכבודי ברעתיו. זאת אומרת, בעצם התפקיד שלנו בעולם להרבות כבוד שמיים. בן אדם סור ששטייגן מהבוקר עד הערב ולא מרבה כבוד שמיים, לא רוצה להגיד שהוא מבזבז את זמנו לריק, אבל הוא מאבד את עיקר המטרה. כי הצור שלנו בלימוד התורה זה לדעת איך להתנהל, ועל ידי זה לעבוד כבוד שמיים. אם לא, לא נעשה את זה. אותו דבר, המבט שלנו צריך להסתכל על אם בחוקותיי תלכו. כמובן כל המשגיחים אומרים שתהיו עמלים בתורה. מה זה שתהיו עמלים בתורה? אם בחוקותיי, החוק זה להיות עמל בתורה. ככה משמע. מה זה תלכו? תלכו זה הכוונה היא שאנחנו מסתכלים על הדרך. זאת אומרת ככה, כשאני עכשיו נוסע מירושלים לחתונה, אז אני לוקח טנדר. מה המטרה שלי לקחת את הטנדר? לנסוע בדרך או להגיע לחתונה? אלא אם כן הבן שלי רק בדיוק שהוציא את הרישיון, אז המטרה שלו זה להיות בדרך, לנהוג באוטו. אבל ברעיון שבן אדם לוקח הסעה ממקום א' למקום ב', מה המטרה שלו? להגיע למקום השני. הדרך זה איך היא תמצא, אין מה לעשות. מה שאין כאן אצלנו, אנחנו אומר, מה זה, אם בחוקותיי תלכו, הדרך שלנו, בעמל בתורה, התלכו, בזמן ההליכה, זה המטרה שלנו, כמו ספורטאי. כשבן אדם רוצה להתאמן לאולימפיאדה, הוא צריך 30 קילומטר ליום להתחיל לרוץ. אז עכשיו מה הוא עושה? הוא עכשיו לוקח לעצמו מהבית שלו עד מבשרת, הלוך חזור. מתחיל לרוץ החוצה, פתאום איזה מכונית עוצרת לידו עם מיזוג, כאילו, מושיקו, מה אתה עושה פה? הוא אומר, אני צריך להגיע למבשרת, בוא אני אקפיץ לך, זה 10 דקות, מה אתה רוצה? לא, 10 דקות. העיקר כאן זה הדרך, זה תלכו. אנחנו, בעצם אנחנו מקבלים את השכר שלנו, זאת אומרת, לא, אז לא מדבר על השכר עכשיו. את האיכות שלנו מקבלים מהדרך, מעמל התורה. וזה כמו שאנחנו אמרנו, אומר הר"ן, הרי על מה שאנחנו אמרנו, אנו עמלים והם עמלים. מה זה עמלים? אנחנו מקבלים שכר על העמל. אנשים אחרים, אם בן אדם עובד בקליניקה, עובד בנגריה, עובד בהייטק, והוא עומד חזק מאוד, אבל לא הוציא תוצאות, צא החוצה. אנחנו נקבל את השכר שלנו, מקבלים את זה על העמל. לא לחינם, הרי הגמרא אומרת, שאם תינוק שנמצא ממאימו, אז דבר ראשון, המלאך, אז יש לו נר דולק למרשותיו, ונר דולק למרשותיו, מה יש לנו עוד שם? שלושה דברים. מלאך מלמדו את כל התורה, מה הדבר השלישי? מה הדבר השני בעצם? נר דולק למרשותיו? יכול לראות מסוף. יכול לראות מסוף עליו ועד סופו. ואז, ומלאך מלמדו את כל התורה כולה. אז בעצם, שכל אישה מעוברת נכנסת לתוך אוטובוס, אז גדול הדור נמצא שם, יודע את כל התורה כולה. למה לא קמים לפניו? אתם יודעים למה? כי זה לא נקרא תורה, זה בלי עמל, שום דבר. לכן כשהוא נולד, מה הוא צריך לקבל, על מה הוא צריך לעשות? הוא צריך לקבל בחזרה
את כל התורה בחזרה? לא, מה פתאום? כי את כל התורה הוא כבר קיבל את זה כשהוא היה במאימו. אלא מה הוא צריך? בשביל מה הוא הגיע לפה? בעיקר בשביל העמל. לדוגמה, אם תציע לסטודנט, תגיד לו, תשמע, אני מארגן לך, כמו שגמרא מסכת סוטה אומרת, שהגיע מלאך גבריאל, סיפר ולימד את יוסף הצדיק כל 70 לשון. תן לך את כל הפקולטה למשפטים, בעל פה, תדע את זה בלילה אחד. הוא ישלם כל הון דלמה. למה? בוא נגמור את כל השבע שנים, ישר נגיע לתעודה ונגמור את הסיפור. אצל התורה זה לא שווה שום דבר. יכול להיות שהוא יהיה גאון בתורה, אבל הוא יהיה עם הארץ גמור לגבי בעמל התורה, שזה בעצם מה שאנחנו צריכים לעשות כאן אצלנו. דוגמה קטנה בדבר הזה, בפרקי אבות, בפרק קנייני התורה, זה אומר לה ככה, בוא נראה מה ההבדל בין התורה לבין כהונה ולמלכות. כהונה נקנית ב-24 מתנת כהונה, מלכות ב-30, ותורה נקנית ב-48 דרכים שהתורה נקנית בו. אוקיי, לגבי הכהונה, מקבל 24 מתנת כהונה. לגבי המלכות, הוא מקבל זכויות של מלך, 30 זכויות של מלך יש לו. אבל לגבי קנייני התורה, אתה צריך שלם. אם אני אגיד לכם, חבר'ה, יש לי עכשיו ככה, הבניין הזה, שלם הזה, אתה מקבל את זה ב-10 מיליון דולר, תקנה 10 מיליון דולר, כל חודש, 24 אלף דולר, אתה מקבל. מצוין. והבניין השני, 12 מיליון דולר כל חודש, 30 מיליון דולר, 30 אלף דולר אתה מקבל. והבניין הזה, זה עולה 20 מיליון דולר, וכל חודש אתה צריך לשלם מיסים, 48 אלף דולר. זה לא משתלם לקנות את זה. כהונה ומלכות, מצוין. לגבי תורה, אתה צריך מיעוט שינה, מיעוט צחוק, מיעוט דרך ארץ. כל הדברים האלה אתה צריך לשלם. אלא מה אנחנו מקבלים כאן? אנחנו מקבלים כאן, אנחנו קונים מעצמנו, איך קוראים לזה? אנחנו מקבלים מעלה נצחית בנפש של הבן אדם. וכשאנחנו מקבלים את המעלה הזאת, אנחנו נבחין את בן אדם אחר. זאת אומרת, זה מפתח לנו את העוצמות שלנו בדבר הזה. וכשבן אדם יש לו עוצמות, השמיים הוא הגבול. אגב, דסטור אומר באמת, מה ההבדל בין לגבי דבר גשמי לדבר רוחני? אומר, תדעו לכם דבר אחד כזה. כשבן אדם הוא שרירי, ברגע שהוא מת, כל השרירים דווקא יש להם תוספת לתולעים לאכול. אותו דבר עם איינשטיין, בן אדם גאון, מת, נגמר כל הסיפור. מה נשאר? נשאר רק הרכוש הרוחני, כשבן אדם עמל. כשבן אדם עמל, על העמל הזה, זה מה שבן אדם יותר לוקח איתו בחיים. ואנחנו רואים את הדבר הזה, מי שמקבל את הכל בקלות, גם אין לו סיפוק מהדבר הזה. מי שמתאמץ, מי שעובד על הדבר הזה, יש לו סיפוק. אין דבר בעולם שאנחנו בלי להתאמץ. כשבן אדם רוצה להצליח בספורט, הוא יודע להצליח בעסק. אני אומר לך שהייתי פעם ראשונה, כשהייתי בארצות הברית ביחד עם אבא שלי, נכנסתי למשרדים של אנשים. עכשיו, כשאבא שלי נכנס שם, הם נדלק להם העיניים, הם רוצים שישר במשרד. רבי, רבי, רק רגע. אבל הם לא יכולים להפסיק לעבוד. הם יושבים שם, רבי, אז מה קורה עם זה וזה? טוב, הם יושבים במשרד, והוא בינתיים מעביר אימייל לפה, אימייל שפה, וזה, טוב, כל טוב, אבל רק שנייה, עוד... מה? אני הסתכלתי, אמרתי, תשמע, אם אני הייתי לומד כמו שהם עובדים, הרובד היה קטן עליי. הם לא כל... והם לא בזה, הם רוצים לשבת איתך. מתי? איך אמר החפץ חיים? לעסוק בדברי תורה. שאשכנזים אומרים לעסוק בדברי תורה. התורה צריכה להיות ביזנס שלך, חביבי. תתעסק בזה, כמו שזה ביזנס. ביזנס זה אומר, אתה בא לדבר איתי בעסק, אני אוהב אותך כמה שאתה רוצה, אבל בשבע בערב ניקח אותך לארוחת ערב, ונעשה, אבל כרגע זה העסק שלי. צריך להתאמץ, לעמל הדבר הזה. אומר הרב דסלר, מביא את זה על הגמרא של אבוה דשמואל. הגמרא בבבא בתרא דף י' מספרת שאבוה דשמואל, שהוא הלך בשביל שנפטר מן העולם, ושמואל בא כדי לקחת, היה לו כספי יתומים, שהוא שייך, הוא היה, לאבא שלו היה כספי יתומים, ועל שמואל אמרו שהוא אוכל את הכסף של היתומים, כי שמואל לא ידע איפה נמצא כל הכסף שהיתומים הפקידו אצל אבא שלו. אז הוא הלך לבית הקברות, ואז הוא שאל, מה ראית שם? הוא אומר, עליונים למטה ותחתונים למעלה. מה זה עליונים? אנשים שהיו עוצמתיים בעולם הזה, תלמידי חכמים גדולים, צמודים לקדוש ברוך הוא נראה, הם היו למטה. אני מתכוון, זה כנראה מדובר לגבי אנשים שהם גאונים, שהם עוצמתיים, שהם לומדים בכלא אחר יד, הם למטה. אבל תחתונים, אתה רואה בן אדם שישב ועבד 10 שעות ביום, אחר כך הוא הלך לשמוע שיעור דף היומי, באמצע הוא נרדם והכל, הבן אדם הזה למעלה. הוא התאמץ,
הוא לא יתאמץ. כשאנחנו עושים באופניים, כשאתה מתחיל להרגיש קשה, איפה אתה נמצא? בעלייה. אם אתה לא מרגיש קשה, מרגיש קלה קלות, אתה מתדרדר, שיהיה לך שרשרת או משהו כזה. רק תדע לך דבר אחד. אחד הראיות הכי חזקות זה ככה. בן אדם שהוא חתן, חתן אנחנו אומרים, שנמחלים לו כל האבונות. חביבי, תיגש לחתן, תבקש ממנו ברכה עכשיו. מבקשים ממנו ברכה, אבל לא מולו פותח קליניקה. מה? בן אדם נמחלו לו כל האבונות, הוא צדיק גמור, קודש קודשים. חבר'ה, לא נמחלו להם האבונות, לא נמחלו להם האבונות בקרוב אצלך בעזרת השם. לא נמחלו להאבונות ממאמץ, ממחילה, כמובן הוא, אם הוא אשכנזי, הוא התענה באותו יום, אבל לא נהיה ממאמץ, זה נהיה לו, זה מגיע לו בקלות. דבר שמגיע בקלות זה לא זכויות, כמובן, תבקשו ברכה מהחתן, היום בלילה הולך לחתונה גם כן, שמשפחת פייזי יבקש ברכה, אבל תדעו לכם דבר אחד, אין דבר כזה, אין דבר כזה תוצאה בלי מאמץ. ונסיים בספירת העומר. אני חושב שאמרתי את זה שנה שעברה, אבל זה מאוד חשוב להגיד את זה עוד פעם אחת השנה. כתוב ספרתן לכם אחרת השבת, מיום אביכם את עומר התנופה. שנה שעבר דיברתי על ספירת העומר, כאילו, מה זה עומר זה קילו, ספירת הקילו, מה זה צריך להיות, אבל זה כבר דיברנו על זה. אבל אנחנו עכשיו סופרים, בשביל מה סופרים? אומרת התורה, עד אביכם את עומר התנופה שיום שיותת את מותי הנה, עד ממחרת השבת השביעית, תספרו 50 יום, סופרים את עצמנו לחג השבועות. ואני לא מבין. אם אתה רוצה לסבור לחג השבועות, אז היום אנחנו 34 ימים לעומר, נכון? להפך, תגיד כמה צריך להגיע לחג השבועות. תגיד, מהיום הראשון תגיד 49, 48, כדי לדעת מתי חג השבועות. מה? כמה נשאר, אם אנחנו רוצים לחג השבועות. מה, אני עברתי רק 33 ימים, אז כמה צריך להגיע לחג השבועות? אתה צריך להתחשבן. ושימו לב, אני לא יכול לשלוף את החשבון גם כן. עוד שאלה אחת, ראינו שגבי יעקב אבינו, הוא אמר ללבן, אבדך 7 שנים ברחל ביתך הקטנה. אוקיי. אומרת התורה, והיו בעיניו כי ימים אחדים באהבתו אותה. סליחה? תאר לך אתה, יש לך עוד איזה כמה שעות, יש לך איזה אירוע לא נורמלי. אתה נפגש עם אהבת חייך. כל רגע זה פשוט 60 שניות. אתה מחכה שהזמן ירוץ כמה שאתה אומר. יעקב אבינו 7 שנים, והיו בעיניו כי ימים אחדים באהבתו יותר, לפה באהבתו יותר, צריך לעבור הזמן הרבה יותר לאט. דברים רעים עוברים להם, מה? שחברים הרבה יותר קל. נכון, אבל הוא היה עם העיזים והכבשים, כל הבסדה, אולי היה עם החבחים. אלא, מה? היא הייתה בהייטק. מה, אז אתה גם היית רואה צום. נכון, לא, אבל היא לא הייתה רואה ביחד עם יעקב אבינו, הוא טיפל בזה לבד. אתה אומר. מה זה? לא. רש"י אומר שהם היו רעות צאן רק עד שיעקב הגיע, מיעקב והלאה גמרנו. אבל צריכים לדעת דבר אחד כזה, אתן לכם דוגמה קטנה. אם אני אומר לך, תשמע, עוד 10 ימים תקבל 10 מיליון דולר. אז אתה כבר רוצה שיעבור 10 ימים כדי לקבל 10 מיליון דולר. אבל אם אני אומר לך, תשמע, כל יום שעובר, כל יום זה מיליון דולר. אחרי 10 ימים זה 10 מיליון דולר. אז בן אדם כל יום הוא מרוויח מיליון דולר, הוא מבסוט על כל יום. אותו דבר גם כן כאן, אצל יעקב אבינו. יעקב אבינו, הוא ידע דבר אחד כזה. חיי נישואים, ובמיוחד חיי נישואים שבעצם הוא הקים את כל עם ישראל, חיי נישואים זה דבר שצריך הכנה. יש הרבה פשלות בהתחלה, שלפעמים אתה רואה זוגות אחרי 30-40 שנה, שהם עדיין, בדברים מסוימים, עדיין לא התחילו, יש להם דברים שלא התחילו כמו ילדים קטנים. וצריך לדעת, הדבר הזה צריך להתכונן אליו. יעקב אבינו אמר, כדי להתכונן לחיי נישואים, כדי להקים את 12 השבטים, זה צריך הכנה. וההכנה הזאת, כל יום ויום, היא חשובה מאוד בשביל להקים את הבית. אותו דבר גם כן כאן. אנחנו יודעים שיש בסידורים את הנצח שבהוד, נצח שביסוד וכן הדברים האלה, אבל דעו לכם דבר אחד. אנחנו צריכים להתכונן להגיע לחג השבועות. כמובן, אם נגיע לחג השבועות בלי הכנות, אז זה כמו ש... אני לא אפילו לא הבנתי למה, כשהיינו ילדים קטנים, שופכים עליך מים, זה חג המים. שופכים מים כולם. זה ככה אתה... יש אנשים שבשבילהם פסח זה מצות, חנוכה זה סופגניות, ושבועות זה עוגות גבינה. אבל מי שרוצה באמת להתכונן לשבועות, אז כל יום ויום, הוא צריך לדעת, רגע, מה עשיתי עד היום? במה קיבלתי עצמי עד היום?
לפעמים, אתה יודע, בן אדם מגיע לראש שנה, בלי ההכנה של חודש אלול, והוא מרגיש מנותק לגמרי. אתה יודע, כולם מתפללים, כולם מתפללים, והוא עומד שם, יבש לו בלב. בן אדם מגיע לחג השבועות, וגם מרגיש יבש בלב. הוא אומר, תדע לך דבר אחד, מה שגורם לבן אדם את הרטיבות הזאת בלב, את העוצמה, זה ההכנה שהיה לפני כן. לא היה הכנה לפני כן? לא הכנו כלי בשביל לקבל את קבלת התורה. מומלץ בעצם להקפיד על שתי דברים, אני חושב, שקבלת התורה. דבר ראשון, מוסר, שבן אדם יכול לעבוד על עצמו, ודבר שני, שבן אדם יקבל על עצמו קבלה קטנה, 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 שהיא משנה את עצמו בדבר קטן, את האווירה. יש כאלה אפילו משה יצר, אבל אני מאמין שזה את עצמו, את האווירה. בן אדם שמשנה את עצמו עכשיו קצת, יגיע לשבועות, זה יהיה עוצמתי ביותר. ברוך אדוני לעולם, אמן ואמן.